אנחנו נקרא, מתחילים ספר חדש, סיימנו בסייעתא דשמיא ברחמיו והמרובים של הברך, זיכה אותנו לסיים את ספר שמות, ואנחנו נסיים ספר קורבנות, ספר הטהורים, ספר ויקרא, שזה מעשה ספר הקורבנות, והפרשה מתחילה במילים ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מועד מועד לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר זכר תמים יקריבנו, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. ושחט את בן הבקר לפני אדוני ויקריבו בני אהרון הכהנים את הדם. וזרקו את הדם על המזבח סביב של פתח אוהל מועד. והפשיט את העולה וניתח אותה לנתחיה. ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח ועריכו עצים על האש. ועריכו בני אהרון הכהנים את הנתחים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח. וקרבו וכרעד וחץ במים. והכתיר הכהן את הכל למזבחה ולעולה אישי ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצאן קורבנו, מן הכסלים ולעיזים לעולה זכר תמיד קרבנו. ושחטו על ירך המזבח צפונה לפני אדוני. וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו למזבח סביב, וניתח אותו לנתחיו, ואת ראשו ואת פדרו, וכהן אותם על העצים אשר על האש אשר על המזבח. והקרב והקריים ירחץ במים, והקריב הכהן את הכל לפתיר המזבח העולה, הוא אישי ריח ניחוח לאדוני. זה למעשה רבותי פסוקים שפותחים את פרשת השבוע שלנו, ויקרא אל משה. רבותי, אחרי שכבר יש משכן, בורא עולם קורא למשה רבנו. איי, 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 איי. רש"י אומר על המקום, ויקרא אל משה, שבורא עולם קורא למשה רבנו, וכתוב א' זעירה, ולמה כתב א' זעירה? שמשה רבנו אמר, מה, לכתוב בתורה, ויקרא אל משה, לשון של וקרא זה אל זה ואמר, לשון חיבה. ויקרא, חס ושלום לשון מקרא, כמו שכתוב להבדיל בר מינן אצל בלעם. אבל השם אמר לכתוב ויקרא, אז אני אעשה א' קטנה. משה רבנו. בואו לבוא לכתוב ויקרא, אבל מה אני אכתוב על עצמי? א' קטנה. יש במדרש שהקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו סכום של דיו, מדויק בדיוק לכל אותיות התורה. בן אדם לא יכול לעשות דבר כזה, אתה לא יכול להיות בתור בן אדם לדייק בדיוק, לתת דיו שאיך שיגמר האות האחרונה יגמר הדיו. אין דבר כזה. אבל אצל רבי ברך, יתפלא מהשם כל דבר. כמות הדיו צריכה להיגמר בדיוק באותה אחרונה. ובסופו של דבר ברור העולם רואה שנשאר קצת דיו. איך נשאר דיו? כתבת את כל התורה. כתבת א' קטנה שמי שלא ישים לב לא ישים ויקר ככה. אני כזה קטן, אני כזה כלום. איי, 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 איי. אמר לו, כשבכל אתה ניסית להמעיט את עצמך, להראות את עצמך קטן? מה עושה הקדוש ברוך הוא למי שמנסה להמעיט את עצמו? מגביה שולם. מי שנסה להגביה את עצמו, מגייץ אותו עם מגייץ עדים. צריך להנמיך אותו. זה הכל הולך הפוך. לקח הקדוש ברוך הוא את אותה טיפה דיו שנשארה, ושם אותו על מצחו של משה, ומזה קרא נולד אור פניו של משה ויראו מגשת אליו. המדרש הזה רבותיי נותן תמונה להבין מה זה הקרבה. רבותיי להבין מה זה לא לרצות את ה... תהילה ואת הכבוד ואת השררה ואת כל השטויות האלה רבותיי שעוטפים את בני האדם, כל הדמיון המטורף הזה רבותיי, לא ירד אחריו כבודו, תכניס את זה לראש, לא ירד אחריו כבודו, לא יורד לקבר אפילו טיפה מכל השטויות האלה, כל הדאווין וכל הצרש והצלצולים והמכוניות צרד והפאר והבתים המטורפים והרגשת עליונות ואני ואני, אין אני, אני השם אלוקיכם, יא חביבי. ויקרא אל משה א' זעירה, אין אני הא' שזה אני אין כלום. ראיתי כרגע נפלא בשם נגיד ממזריץ', מפחיד, אז הוא כותב ש... מה זה שאמרו חז"ל במסכת ברכות? אתם יודעים, יש הלכה שאומרת שאסור לאדם לאכול לפני תפילת שחרית. שצערנו יהודים שלא יודעים את ההלכה הזאת. הוא שבת כאן בבוקר, בכוונה אומר סתם דוגמה שבת.
שמעתי בזמן שהוא יותר מצוי, שהולכים ללכת לכנסת, לכן אני אומר את זה. קם בבוקר, אז נגלה שכם לכנסת, יש איזו חתיכת עוגה וכוס תה, שותים, הולכים עוגה ולכים לכנסת. מי יתיר לך לאכול עוגה, אדוני? לא בגלל קידוש. קידוש אין בעיה, עוד לא חייבים בקידוש. כשקמת עוד לא התחייבת בקידוש, קידוש מתחייבים רק אחרי תפילה. יש בעיה אחרת. זה בעיה לא רק של שבת, בעיה של יום חול. אסור לאכול לפני התפילה. יש שני פסוקים שהגמרא מביאה את זה. פסוק אחד, לא תאכלו על אדם. פסוק שני, ואותי השלחת אחרי גביך. אומרים חזן, מה זה אחרי גביך? אל תקרי גביך אלא גאיך. אחרי שנתגאה זה, באכילה ושתייה, בא להתפלל לפניי. תגיד מה אתה? קודם מתפללים, אסור לאכול כלום, אפילו חלב לשתות לפני התפילה, אסור. כל דבר שהוא מזין והוא יוצר דם בגוף, אסור. דבר שלא יוצר דם הוא רק שתייה, קפה, יש מחלוקת בפוסקים, יותר סוכר, אסור סוכר, להלכה התירו. יש עוד פוסקים שעושים סוכר אפילו. אוקיי, אז אני לא שותה בשביל הסוכר, אני שותה בשביל שזה יהיה לי לימר, שזה התירו, זה היה הרעיון. אבל קפה, עם נס קפה עם חלב, זה כבר דיון. מי שרגיל וקשה לו ולא יכול בלי זה, וזה טוב, אז שישים קצת חלב, ויאמר קצת ברכות השחר וחלק מהקורבנות. לא בדיחה, אז חצרת. למה? לא תאכלו על אדם. לא תאכלו על דמכם קודם שתתפללו. שואל הרב, מה קשור הדבר הזה? לא תאכלו על אדם. האמת, שהתוספות גם כותבים שם, שזה רק אשמחת באלמה, הפסוק הזה ודאי לא נאמר את זה, זה לא איסור דאורייתא. התפילה עצמה היא דרבנן, נחי איסור דאורייתא לפני התפילה. אלא זה אשמחת, זה רק סמך. באמת, על מה נאמר בתורה לא תאכלו על אדם? לא תאכלו על אדם, זה נאמר על דיינים, שבבית דין, שגזרו גזר דין מוות על אדם, אסור להם לאכול באותו יום. זה לא תאכלו על אדם. מה זה קשור פה? מה קשור עכשיו לא תאכלו על אדם, שואל הרב, על המציאות הזאת של אכילה לפני התפילה? שמו איזה יופי. הוא אומר, האדם, שנקרא אדם, באמת איך היה צריך לקרוא לו? למה קוראים לו אדם? כי הוא כולו דם, הוא בנוי על דם. איך היה צריך להיות השם שלו האמיתי? דם. מה זה אדם? אומר הרב, אדם זה דם, ובגלל שהוא צירף איתו אלופו של העולם, והוא לא סתם בהמה, הוא לא סתם דם, הוא מחובר לבורא, הוא נקרא אדם. אומר הרב, עכשיו תביא היטב. לפני שהתפללת ועוד לא הנחת את הבורא, איך קוראים לך? דם. זה אמרה תורה, לא תאכלו על אדם. מה אתה אוכל לזה שאתה אדם? חכה, קודם תעשה א', אלופו של עולם, עכשיו תעשה דם. אחרי זה, תהיה אדם, עכשיו תאכל. לא תאכלו על הדם, ברגע שאתה רק דם, אל תאכל. אבל אתה נדרוב ונבין. יש בכל מצווה ממצוות התורה הקרבה. אנשים חושבים שלהקריב זה צריך להקריב קורבנות, עולות, שלמים. הלו. החפץ לשם החפץ לשם באלים ועולות, זה מה שהשם מחפש. הקדוש ברוך הוא מחפש קורבנות מבני האדם. דוד המלך אומר בתהילים, אם ירעב לא אומר לך, גילי תבל ומלואה. הקדוש ברוך הוא חס בשלום אוכל, שייכת אכילה לפניו ושתייה לפניו. בוא עולם צריך את הקורבנות שלך, כאילו מה, כאילו הוא אוכל ואתה מאכיל אותו. לי תבל ומלואה, הרי כל העולם הזה שייך לבורא. העולם הזה הרי אינו כגלגל, כגרגר החול, לפני עולמות עליונים, לפני גלקסיות, הכדור הזה שאנחנו עומדים עליו, תולה ארץ על בלימה. איזה גודל של בריאה הזאת, איזה... רק לחשוב זה להתעלף. אני כל פעם שאני מדבר על זה, אני מתעלף. איזה גודל יש לגלובוס הזה, לכדור הזה. הרי זה אינסוף, זה נראה אינסופי, הים נראה אינסופי, המדברות הם אינסופיים, היישובים הם נראים אינסופיים. אבל יש לזה סוף. ואתם תחשבו על גלקסיות שהמרחקים ביניהם הם שנות אור, ומיליוני שנות אור. ומרחק האור הוא 300,000 קילומטר משנייה, אז תחשבו על המרחקים ועל הגודל של הגלקסיות עצמן. שכדור הארץ הוא אחד הג'וקים שבכל המערכות האלה. כלום, אפס מאופס. השמש גדולה מן הארץ שלנו פי 170, אתם יודעים משהו זה? אתם יודעים איזה, והשמש היא בדיחה בכל המערכת הקוסמית. אתם יודעים איזה גודל? כל זה רבותיי ליד הבורא דבר אפילו לא כקליפת שום. אז זה צריך את הקורבן שלך? הוא צריך את הקורבן שלך? תאר לעצמך שאתה בא עכשיו, וזה אפילו לא דמיון מה שאני אומר.
לביל גייטס, ואתה אומר לו, תשמע, ביל גייטס, אני ממש אוהב אותך, ואני מעריך אותך, רוצה לתת לך מתנה, קח 10 אגורות. משוגע לגמרי. אתה משוגע. אני שיש לי חושך בבית מדליק 100 דולר, עושה ככה. מה אתה יודע, 10 אגורות? אני בשביל לראות בחדר, אני מקנח את האף עם 200 דולר. אתה מביא לי 10 אגורות? מה? רוצה איזה... המשל הוא לא דומה למשל בכלל אפילו. זה הרבה יותר גרוע מזה. בורא עולם צריך את הקורבנות שלנו. את האלים? זה מה שהוא צריך באמת? מה כתוב בחור? יגיד לך האדם מה טוב ומה השם אלוקיך דורש מעמך כי אם עשות משפט ואהבת חסד ועצנע ענכת עם אלוהיך. תהיה צנוע, תהיה ענב, תהיה שפל ברך, תהיה אוהב את הבריות. אם ראית כי תראה ארום וכיסיתו ועם זרחה לא תתעלם. תהיה בן אדם, תהיה אדם, כי יקריב מכם. קודם כל תהיה בן אדם, זה מה שאני רוצה. זה יסוד של תורה. להיות בני אדם. אתם יודעים, יכלנו לראות עכשיו במערכת הבחירות הזאת אנשים שאיבדו את הצלם של האדם שלהם. יכולים להיות גם עם טיפה וזקן. אבל כשנגיעים פתאום לאיזה עימות, הוא מתעוות לו קצת הפנים, ומתעוות לו פתאום, הוא שוכח מאיפה הוא בא. הלו! אתה בן של בורא עולם! אתה בן תורה! התורה ציוותה עליך ציוויים שלא להיכנס למחלוקת. שהמחלוקת היא להיות חלק מוות. והיא ממיתה אסון, והיא בלעה במחלוקת של כוח גם תינוקות, שהמדרש אומר שאף על פי שבית דין של מעלה אין מענישין אלא עד גיל 20 שנה, כאן אפילו תינוקות נבלעו. למה? כי במקום שיש מחלוקת אינדרלמוסיה בא לעולם. אתה יודע מה זה אינדרלמוסיה? אנחנו צריכים להיזהר, צריכים להיזהר, רבותיי. לא לדבר בבני אדם. לא שמעתם ממני ולא תשמעו ממני. בחיים, מערכות בחירות שאני מדבר על מישהו. אני לא מדבר על בני אדם. למה הוא עשה? אני אומר מה אנחנו צריכים לעשות. לא מעניין אותי משהו. הוא עשה? שני דברים. פתח מפלגה שיפתח, אמרתי לכם שיפתח מצדי פיצריה, שיפתח פיצוציה, אין לי בעיה. תפתח מה שאתה רוצה. אני פשוט לא איתך, לי יש רב, אני עושה מה שרבתי אמר. יש מישהו אחר שהרב שלו אמר אחרת? רב יבוסם בו. מעלי כי עלין עליו, עזוב אותי ממנו, אני לא מתעסק. ישאלו אותי תלמידיי, אני אומר להם, חברים? אבל פרי שרבכם מת, אלוהיו קיים. שם נאמנים לתורה, לא זזים לי מטר. מכאן ועד למחלוקות, ריבים, כעסים, הלבנות פנים בתוך בתי כנסת. מה זה זה? חבר'ה, אלה אנשים, גיהנום בכלב, הם לא יכלו. אני אומר לכם, זה לא בדיחה. זה חתיכת, זה להכניס ידיים לאש. אנחנו לא נכנסים לזה. אדם תהיה קרב מכם, קודם כל תהיה בן אדם. זה מה שאומר אדמור מקוץ, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. אומר קודם כל לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם. אחרי זה ירא שמיים. יש אנשים מדברים על יראת שמיים, אבל אפילו אדם עדיין לא. קודם כל, אלופו של עולם, אחרי זה אדם, אחרי זה אני. אתה מכניס את עצמך לפני הבורא? אתה דואג לכבודך לפניי? מה אני איתך, הלו? אתה אוכל לפני שאתה בא להתפלל אליי? איך אתה זוכר את עצמך לפני שזוכר אותי? תזכור אותי, אחרי זה תעסק עם עצמך. ואז הכל הופך להיות קודש. כל האדם הופך להיות צורת אלוקות. אבל אם יש רק דם ואין אלוקים, רבותיי, שדם זה תינופת. זה כלום. זה אותה יסוד, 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 שצריך לראות אותם במשך כל החיים שלנו. שאסור לנו לשכוח אותו אף לרגע. הקרבת קורבן, רבותיי, היא רק דרך. לא בשום פנים ואופן הולכת להיות מציאות של... שזה המטרה. יותר טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, שלא תחטא מי שתביא קורבן, מאשר תחטא ותביא קורבן. אומר, כאילו חפץ, להחפץ לשם באלים ועולות? ודאי שלא. הנה טוב שמוע מזה וחטוב להקשיב מחלב אלים. תקשיב למה שאני אומר לך, אומר הקדוש ברוך הוא. תשמור את המצוות שלי. תעשה מעשים טובים. תחיה בשלום עם בני ביתך. עם אנשי עירך. אפילו שאתה בעל עסק. בסדר? דוגמה. תן כבוד לעובדים שלך. אתה מעסיק? תן כבוד לעובדים. לא בגלל שאתה מעליהם, תנזוף בהם ותבטל אותם ותפגע בהם. הלו, זה אנשים בעלי רגשות, הוא בדיוק כמוך. מחר מחרתיים, בואו נכון להפוך את הגלגל, אתה היית מעביד והוא עובד, מחר הוא יהיה מעביד ואתה תהיה עובד. מה אתה חושב? אתה יודע, חסרים כאלה סיפורים מהעולם? היו!
חוזרת בעולם, היום אתה למעלה, מחר אתה למעלה, מחר אתה למעלה, שגלגל. אין כאן בעל הבית, רבותיי, בעל הבית יש רק אחד, הוא מחליט. הנה, עד לפני רגע היה פה אחד בכנסת, תראו פתאום הוא כבר לא בכנסת, ומחר אחד מהשוק פתאום יהיה בכנסת. זה פתאום נהיה ראש ממשלה, זה נהלך לאסבסטה של האבטיחים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? השפיל גאים מדרץ, רבי השפילים דרום. שקל בעל הבית. אני צריך לדעת שיש כלום לא שלי. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. להקריב זה מהמכם שלך. להקריב זה בגדר של מכם ראשי תיבות, מכם מידה כנגד מידה. זה מכם. אני צריך לחזור לקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, מה שנקרא בלשון חז"ל תשובת המשקל. במה שחטאתי בו אלך ואתקן. ידועה השאלה של הכלי יקר או הבאר מים חיים, אני כבר לא זוכר מי בין השניים שאל את השאלה או שאל ריבונו של עולם. תראו איזה בדיחה הזאת, זה יכולה נראה בדיחה. אדם עשה עבירה, בשוגג גם הוא גבוה, מי שעושה עבירה באמת זה דיין את זה קורבנות. וגם לא על כל עבירה, שכן חושבים כל עבירה ועם קורבן. זה לא רק ככה. יש עבירות שהתורה נתנה למה לעשות, עושים קורבנות. קורבנות, יש קורבן חטאת. חטאת באה רק על דברים שיש עליהם כרת. דבר שזדונו כרת, שגיגתו חטאת. למשל, דוגמה, אדם שאכל דם. דם, מי שאוכל דם, מה חייב? כרת? תלוי. תלוי, יש דם שהוא בלב, יש דם שהוא בכרת. אם זה דם הנפש, זה כרת. אם זה דם התמצית, זה לב. מה זה דם התמצית ומה זה דם הנפש? דם התמצית זה דם שיוצא מהבהמה אחרי שחיטה. זה דם התמצית, זה לב. דם הנפש, הדם שיוצא בשפריץ. בשעה ששוחטים את הבהמה, ראיתם את הזרנוק? זה דם הנפש. מאדם שלקח את הדם הזה ושתה אותו, שתה כדי שיהיו כזית, דם הוא בכזית, לא ברביעית, עכשיו לאוכל, כיוון שהוא יכול לקרוש, על זה חייבים כרת. אדם שאכל חלב, אדם שאכל ביום הכיפורים, אדם שחילל שבת. חילול שבת בשוגג זה... בחילול שבת זה במזיד. האם התראה זה סקילה? מזיד בלי התראה זה כרת, הנה יש לנו פה כרת, חטאת ושוגג. למה? זדונו כרת שיגתו חטאת. נידה. נידה זה כרת, שיגתו חטאת. וכן על זה הדרך. רבותיי, אבל יש דברים, למשל אדם חזיר, אכל חזיר ושוגג. אין על זה קורבן. ועל מזיד, אף פעם אין קורבן. למה? הלב נאמר, זבח רשעים, תועבה. מה, רשע יבוא את יביא קורבן? זה רשע, זה עשה במזיד, מה שייך להביא לו קורבן? קורבן זו מתנה. קורבן זה מתנה לאחד מסכן שעשה בשוגג. טעות. שואל בעל באר מים חיים, או הכלי יקר, אני לא זוכר עוד פעם, אני אומר לכם, כי מדובר זה באר מים חיים, הוא שואל ככה. תגיד לי, אני לא מבין. האדם עשה עבירה. נגיד, עשה, בטעות אכל ביום כיפור. קם מהשינה, שכח יום כיפור, שכח הכל, הרגיש רעב, לתומו פתח את המקרר, הוציא איזה כריך, הצדיק הזה אפילו נטל ידיים, בירך המוציא, בשירה וזמרה, לועס, לועס, גומר. איזה פגיעה, אני עוד מעט תפילת מנחה של כיפור. מסכן, אוכל את הלב שלו. מה הדין? אם יש בית מקדש, צריך ללכת ולהביא מחל כמובן את השיעור, מביא לבית המקדש איזה שיעור שלנו יום הכיפורים, ככותב את הגסה, זה שיעור של יתו ודאטה, הולך לבית המקדש, מביא חטאת, מקריב לו את זה הכהן, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. אתה עשית עבירה, אתה הולך ומביא עכשיו את הבהמה, לשחוט אותה על העבירה שלך. אם לכבש היה פה, הוא יכל לדבר, היה מסתכל עליך, היה עושה לך, כאילו, מה הקטע שלך? אתה עושה עבירות, אתה שוחט אותי, תשחטו אותך, מה שלך? אם הייתה תנועה, תנועה, תנו לחיות לחיות, קולטת מה קורה פה, היא הייתה זועקת את צעקת הכבש. חבר'ה, זה לא יכול להיות שזה חוטא וזה נשחט. תשחט אותו! מה בהמה עשתה? תגיד לי, זה לא נורמלי? תשמעו תשובה. אומר בעל הבאר מים חיים נפלא, דע לך, כי כשאדם עשה עבירה, מה התגבר בו? התגבר בו הכוח הבהמי שבגופו, על כוח הנשמה הגבוהה. כשהוא מביא קורבן, הוא מביא את הבהמה ואומר, הנה, אתה רואה את הבהמה הזאת, זה רמז לגוף שלי.
הנה אני שוחט את הדבר הזה, יותר זה לא יקרה. מהיום היא יתגבר, יתגבר הנשמה על הגוף. אבל עדיין, בסדר, ההסבר הוא נפלא. אבל עדיין, מה אתה אומר לי, עד היום התגבר הבהמה. אבל זה היה משוגג. אני שואל על זה שאלה. אבל זה היה משוגג. מה שייך להגיד התגברה הבהמה? מי התגבר? לא ידעתי, לא שמתי לב. שגגה. נכון? השאלה שלי טובה מאוד, לא? תגידו לי שאני חזק. השאלה שלי מצוינת. אני לא מבין מה הוא אומר. הוא אומר, תשמע, התגברה הבהמה. מי התגברה הבהמה? לא שמתי לב בשבת. באתי לחדר, אז הוא אומר, אני לא אקח יום כיפור, זה יותר מדי רחוק. באתי לחדר, באתי לשירותים באמצע הלילה, קמתי כולי אפור, טאק, מדליק בשיא הטבעיות טהור, נכנס לשירותים. שבת! מה? יכול לקרות? תשמע, אדוני, התגברה לך הבהמה. איזה בהמה? אני כולי הייתי כמו בהמה שקמתי מהמיטה. לא זוכר איפה אני גר, לא יודע כלום, כולי הפוך בשינה. מה אתה רוצה ממני? מה אתה מספר לי עכשיו בהמה? חיים, תשמע, התגברה הבהמה. איזה בהמה התגברה? כאן זקוקים אנו למודעי. תשמעו מה דברי הרמק. הרמק הקדוש, רבי משה קורדובר ועליו השלום. איי, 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 רק להזכיר את השמות האלה, רבותיי, זה להתעלף. לדבר על אנשים, אנשים של מעלה, אנשים שאולי היו כאן על הקרקע, אבל הקרקע אף פעם לא הייתה עליהם. הם דרכו תמיד על הקרקע. הנשמה שלהם דרכה על הגוף, הגוף היה הקרקע והנשמה הייתה למעלה. אותו רמק שרבנו הארי קרא עליו את הפסוק, איך כתב, קרא עליו את הפסוק ואמר, כתוב שם, ואומת ותלית אותו על עץ, כי אם כיהיה באיש חטא משפט מוות, ואומת ותלית אותו על עץ. אומר רבנו הארי, מה זה כיהיה באיש חטא משפט מוות? הוא אמר את הפסוק הזה על הרמק. הוא אמר, הרמק מת בלי חטא. הוא אומר, לא חטא מעולם. לא חטא אפילו חטא אחד. כיהיה באיש חטא. מה זה חטא? הוא אומר חיסרון. איש, מה זה איש? אדם גדול. אתה רואה אדם גדול, צדיק, ובכל זאת הוא מת. חטא משפט מוות, חיסרון של משפט מוות. אם הוא בלי עבירות, למה הוא מת? אלא על כוחך אתה תגיד כנראה שהוא חטא. אומר רבנו הארי, לא, זה לא חטא מעולם. אז למה הוא מת בכל זאת? והוא מת, בכל זאת הוא מת, ותלית אותו על עץ, תתלה את זה בחטא עץ הדעת. הוא לא מת בגלל עצמו, הוא מת בגלל חטא עץ הדעת. מה היה בעץ חטא הדעת? היה שם החטא שהאדם הראשון בחווה חטאו ונגזרה מיתה לעולם. שמעתם? במיטה של רבנו הרמק, רבנו משה קורדובר, הוא אומר, על המיטה שלו היה עמוד אש. איך ראה רבנו הארי? והגמרא אומרת, מסכת כתובות, שרק אחד בדור זוכה שעמוד אש מעל מיטתו בשעת מותו. ורבנו הארי היה שם איזה בחור, ואמר לו, רבנו, רבנו, היה בחור צעיר, עמוד אש, עמוד אש מעל מיטה של הרמק. אמר לו, רבנו הארי, ראית? לא, כן. טוב, אם ראית, אז אתה בחור צדיק. אתה תהיה החתן שלי. תבוא מחר, אני אתן לך את הבת שלי. למחרת בא אצלו, אמר לו, רבנו, אני הבחור שכתון היה. אמר לו, אתה לא תהיה חתן שלי. אמר לו, למה? אמר לו, אני רואה על המצח שלך שמאתמול כבר עשית עבירה. אתה כבר פסה. אתמול היית בסדר, היום כבר לא. רבנו הארי זה טסטר, זה... כשאתה עובר לידו זה בעיה, אנשים מפחדים לעבור לידו. כשאתה עובר לידו אחד, מה עשית אתמול, השם מרחם עליך? אנשים מפחדים, רואים אותו, ברוכים. ישר אומר לך גלגול זה, גלגולים אחרים, קיצור, אל תשאל, מי היה? כולם היו מוחים. הרי? פחד, אימי. הרמב"ן כותב שלעולם לא יהיה מציאות, תראו איזה יופי, לעולם לא תהיה מציאות, תקשיבו טוב. איזה פסוק הוא מביא על זה? איי, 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 הפסוק שהגמרא מביאה אותו במסכת שבת, הפסוק הזה אומר ככה, ונפש כי תחטא, ונפש כי תחטא בשגגה. איך זה כתוב לפני כן? בעשותה. נפש כי תחטא בשגגה, בעשותה, אחת מכל מצוות עושה בשם לא תעשה נביא השם. שמעו מה אומר רבנו הרמק. אין דבר כזה בעולם שיהודי יחטא בשגגה. אין. אם אתה צדיק, אתה לא תחטא בשגגה. ואם חטאת בשגגה, זה בגלל שלפני זה כבר עשית עבירה במזיד. שמעו מילים. ונפש כי תחטא בשגגה, ועשתה אחת מכל מצוות השם. אומרת, למה תחטא בשגגה? מכיוון שוועשתה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשנה והשם. אתה יודע מה הגעת לשגגה? כי לפני זה עשית מזיד. אין דבר כזה שיהיה לך מזיד בלי שגגה בלי מזיד. היה לך מזיד לפני זה, עכשיו חטפת שגגה. אבל מי ששומר על עצמו לא יגיע לשגגה לעולם.
וואו, אז עכשיו אני מבין מה אומר עכשיו התבהר לי הדברים נפלא. מה אומר בעל בר מים חיים? בואו שם התגברה עליי בהם, איפה התגברה? זה היה שוגג. כן, אבל למה הגעת לשוגג? כי לפני זה היה לך בזיד, יא חרבש. שם הייתה הבעיה שלך, יא חמר. למה שם לא שמרת? עכשיו תביא בהמה. ובראש של עולם, בהמה התגברה עליי. אם כן, כי אם לא אחד, איך הגעתי לשוגג? ובראש של עולם, היה לי מזיד, היה לי מזיד, ועל מזיד כמובן אין קורבן. ואז מה עושה אגיד הוא עושה לאדם, הוא נותן לו ככה יעשה שוגג, ואז יביא קורבן, ואז על הדרך אולי יחפר לו גם אחורה. מותי תבינו נפלא, נפלא, כמה בן אדם צריך להיות זהיר, זהיר, זהיר בעולם הזה, לתאר את עצמו, להתרחק מהשטויות, להתקרב אל התורה, להתקרב לשם יתברך, להתפלל מקירות הלב, תפילה תהיה תפילה. מן הבקר, מה זה מן הבקר? אמרו בעלי המוסר, מן הבוקר, כי יקריב מכם קורבן מן הבוקר, שתקעו על הבוקר תעבוד את השם. על הבוקר עבודת השם. קום לתפילה. יש אנשים, מגיע שבת, תסמונת סוף שבוע, כבוד הרב. נוחר עד 12. אני דתי, דתי, אבל אני הולך בליל שבת לבית כנסת. בבוקר אני לא יכול, אני עייף. כל יום קם בחמש, בשבת, קורע את השדינים, כבוד הרב. קם ב-12, קידוש, אוכל. השם יסלח לי, נכון, כבוד הרב? איפה קריאת שמע? איפה תפילה? איפה קריאת התורה? איפה מוסף? איפה כל זה הלך? איפה כל זה הלך? איפה כל זה הלך? שבת. כל השבוע לעבודה, ישאלו אותך בשמיים. כל השבוע לעבודה קמת ב-5, לתפילה גם ב-8 לא קמת. לא, לכבודה חייבים. ולתפילה? לא חייבים. כך תגיד לקדוש ברוך הוא. יטביע אותך מצוער או תחת. מה אתה? מזלזל בכבוד המלך? אומרת הגמרא במסכת ברכות. כיוון שבא הקדוש ברוך הוא לבית הכנסת ולא מצא שם 10, מיד הוא כועס. שנאמר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. רבותיי, אנחנו צריכים להתעורר, כי אקריב מכם, אני אמור להקריב את עצמי. הקדוש ברוך הוא לא חיפש קורבן בהמות. תקריב מעצמך חלק הפנימי שלך. אני צריך לוותר מעצמי על הרצונות שלי למען רצונו של מי שאמר והיה עולם וזו העבודה. קורבנות זה משהו של כיסוי לאחר כך. אבל הקורבן האמיתי זה אני. איך כתוב פה בפסוקים למעלה? יקריב אותו לרצונו לפני השם. אתה יודע מה הקורבן הכי גדול בעולם? זה הרצון שלך. אומר אדמו"ר מקוצק, תקריב את הרצון שלך, תקריב. יש לי רצון גדול ללכת לעשות עבירה, ונעצרתי רק בגלל אם אתה שם אני לא עושה את זה. הקרבת קורבן ענק, נשמה. באתי ל... כן, באתי ככה והגיע אל היני, ו... אני אצא כסף מהכיס, ו... כנה! זה היה ממש כבד, זה יותר לי 100 קילו עכשיו. נתת לו! הקרבת את רצונך לפני השם. נקרב פסח. תמחה דפסחה, הלכה ראשונה בהלכות פסח. לא, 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 הלכה ראשונה זה לא בדיקת חמץ. כן, יש בדיקת חמץ, תבדוק את החמץ פה. יש כאלה בודקים את החמץ בפינות, בסדקים. תכניס נר לפה, לתוך הלוע שלך, תגיע לפה, לתוך הלב, תבדוק פה, ובתוך הראש המחרבת שלך כמה זבל יש, ושם לעשות שואב אבק אח שלי, להוציא את כל הזבל. לנקות, להיטהר מהחמץ של הלב, שעור שבעיסה מעכב, לנקות בחורים ובסדקים. לנקות, אז מגיע קמחא דפסחא, אומרים לעזור. ישר המוח הבנקאי מתחיל לעבוד. קמחא דפסחא, בוא'נה כמה שמות יש להם הדתיים האלה. לא יאמן כי יוסף בא. חצי שקל, תנות האביוני. קמחא דפסחא, פסקא דכיסא, כיסא דמיסא. עוד מעט יגיע חגים, יגידו לנו ראש השנה לאילנות, ראש השנה לזה, תעזרו להוא. מה יהיה? בוא'נה, אני עובד בשביל הכסף, לוקחים לי הכל. בוא'נה, הדתיים חשבו לך, תראה לי תוך הכיס. הלו! קמחא דפסחא. תעזור לעניים, תדם כי יקריב מכם קורבן השם. תסתכל על השולחן שלו.
אתה תשב עם ברבורים אבושים כמו מלך, וזה יושב לו שם עני, מייצר ודואג, יהיה נשען על... יישב ויעשה סיבה על מה? על קרים וקשתות? אין לו. על הספסל? על ירחו? על ירחו לא, זה כמו ייצר ודואג, על ירח חברו, זו יהיה, ומה יהיה לו על השולחן? מה יביאו לו שם? הוא יאכל מצה עם דמעות? מה הוא יאכל? מה אכפת לי? מה אני לשכת הסד? פה נפלת. פה אתה נפלת. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך, נשמה, גם אני לא לשכת הסד. מי נותן לך כסף? זה שלך? לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. מה זה זה? לא תרגיש את העניים? כותב רבי אליעזר פאפו עליו השלום בספרו פלא יועץ, ספר מופלא, הצדיק גדול, עבור בבולגריה, אנשים נוסעים שם לקבל, להתפלל, שם יש ישועות, הוא היה באמת חסיד קדוש. הוא כותב בספר שלו דבר פלא, תשמעו איזה יופי. כותב רבי אליעזר פאפו, תראה יש אנשים מאוד עשירים, מלא כסף יש להם, אתה מנער אותו מהאוזניים נופל לו כסף, אין מקום שלא יוצא לו דולרים, מלא כסף, מזריע מכסף. הוא אומר, תראה, פלא, יש לו כסף, השולחן שלו מאוד ארוך, בכל מטעמי עולם, אבל אין להם שמחה, יש להם תמיד קסה, ריבים על השולחן. לא על כולם אני מדבר, הוא אומר, חלק מהם. הוא אומר, למה זה? שמו מילים. הוא אומר, אתה בתור עשיר יכול לקנות בשר, בתור עשיר אתה יכול לקנות דגים, בתור עשיר אתה יכול לקנות מצות, בתור עשיר אתה יכול לקנות יינות מובחרים, אתה יכול לקנות קוקה קולה, קינלי, יוגלי, מוגלי, אתה יכול לקנות הכל. אבל יש דבר אחד שלא תוכל לקנות אותו בכסף בחיים שלך, אתה יודע מה זה? שמחה. אומר הרב, הרי הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. ואם אין אתה משמח את שלי, אני לא משמח את שלך. אותה יש אנשים יושבים ליד השולחן, אוכל הכי טוב וכולם ככה. תאכל. לא נותן לו אוכל. לא תאכל. כולם נראים כמו אבנים, בובות, רובוטים. זה סעודה, זה קדחת זה. זה עבדים היינו, זה נשארו עבדים. כולם שם פטמות, כולם שם עבדים חמרים. לא זזו, הם יצאו ממצרים, הם נשארו במצרים, חמורים. אין להם שמחה, זה מת. למה? זה המאמר של הזוהר, מנדל לא יעיב למסכנה. אתה לא נופל למסכנת שלו? בוא עולם כבר יעשה אותך מסכן. אדם כי יקריב מכם. חבר, אתה לא נכנסים לעצמך קצת. תוותר קצת. קצת החמצה, שלא יקריב לך. לא תמות. אין אדם לעולם, אין אדם מעני מן הצדקה. תוציא! והקדוש ברוך הוא מחזיר בכפלי כפליים, גדולה צדקה שמרוממת מזלו של אדם. מה יותר טוב מזה, תגידו לי, כשאדם מרגיש, שמחתי עוד משפחה. אני לא פה יושב לבד, הם כאלה מסכנים שאין להם מה לעשות. אתם יודעים, תראו מה זה גדולי עולם. תראו מה זה מוח. יש אחד הדברים שהגמרא אומרת על דוד המלך, שעליו נאמר, והשם עמו. מה זה והשם עמו? שהלכה כמותו בכל מקום. דואג האדומי אמר את הפסוקים האלה לפני שאול, וכל הפסוקים האלה אמרת אמרה, זה לא היה ללשון הרע. הוא חיפש לגרום קנאה בין דוד, לשאול לדוד. אז הוא אמר לו, ויודע הנגן. הוא אומר, מה זה ויודע הנגן? מה זה משהו שמשבחים את דוד המלך שיודע לעשות את הררם? זה, מה זה? ויודע הנגן שיודע להישאל. יודע להישאל. מה זה יודע להישאל? הוא יודע שישאלו אותו שאלות. חבר'ה, מה זה? זה חוכמה שיודעים לי. אני יודע שישאלו אותי, יש פה מישהו שאי אפשר לשאול אותו, מה הבעיה לשאול? יודע להישאל, זו מעלה. מרן הרב עובדיה עליו שלום פעם הסביר את זה במשל נפלא. זה סיפור אמיתי מהחיים, אבל זה משל בשביל להבין מה דוד המלך היה איתו. הוא סיפר שפעם היה הנציב מוולוז'ין, נציב ראשי תיבות רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, היה גאון עצום. הוא היה בוולוז'ין. אותו הנציב מוולוז'ין, היה יושב בישיבה, מלמד. יום אחד הגיע לישיבה איזה איש אחד, עגלון. שלום, איפה הרב? בזמנם רואים עגלון, יש עוד מישהו עגלון, היה מלבוש של העגלון.
הוא הרב יצא, מה כבודו צריך? אני צריך לו שאלת הרב. טוב, אולי אם זו שאלה קלה תשאל אותנו, אנחנו נענה לך. טוב, אני הרב לא פה, אז תשאל אותכם. תגידו לי, אני כהן, מותר לי לקחת גרושה? זו שאלה לרב. זה תשאל בתלמוד תורה של הילדים בגיל ארבע, יגידו לך, אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. כי אם בתולה מעמה ייקח אישה. מה? אבל הרב יצא, חס ושלום, כהן. תודה רבה, שלום. איך, ויהי אח יצא, יצא, זה הרב נכנס. אחרי שתי דקות. ועוד הרב, איך אתה לא היה פה בגלל, פה עקלון. שאל. מה שאל? שאל, מותר לקחת גרושה? מה עניתם לו? ודאי שאסור, כבוד הרב, מה הרב, חשבתם שאנחנו כאן כדי ככה עמי הרצון? אמר להם, אוי לכם מיום הדין, תקחו לו מהר, רדפו אחריו, הלו! מה קרה? הרב קורא לך! הרב אבות, מה הרב רוצה? אני לא אקח גרושה, שאני לא אקח, מה, אני לא עשיתי כלום. הרב רוצה לצעוק עליי, לא עשיתי כלום! כבוד הרב, מחילה, לא עשיתי כלום! באתי לישון! אמר לו הרב, לא, לא, אני שמע, הכל בסדר. תגיד לי רק, אני רוצה לדעת, איפה אתה רוצה לקחת את הגרושה? רחוק או קרוב? לא פה בעיר, מה לוקח אותה? הנה, התביישו, הוא בכלל מאוד שואל אותם, רוצה לקחת אותה בתור הכלול בעגלה, רוצה לקחת אותה, התחתן, שוגעים! אמר להם הרב, אתם לא מבינים שאלה? לכן אמרתי, תקראו לו, אתם לא מבינים מה שואלים? זה יודע להישאל. תשמעו מה היה עם הצדיק הגדול, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורן של ישראל. רק להזכיר את השם שלו, כתוב שזה מעורר סנגורן על עם ישראל. רבי לוי יצחק בן שרה סשה, סוטו יגן עלינו. תשמעו מה היה שם. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב יושב בבית, ימים ימי ערב חג פסח. כמו עכשיו, עוד קצת יותר קרוב לליל הסדר, נגיד שבוע לפני. מגיע אליו הביתה איזה עני, כבוד הרב, כן. יש לי שאלה בהלכה, כן רבי יוני, שאני יוצאת ידי חובת ארבע כוסות בליל הסדר עם חלב, מה אתם הייתם עונים? שעוגה, חלב, מה יש לו חלב? אתם יודעים מה עשה רבי לוי? אמר לו חכה רגע, הלך, לקח סל, הביא לו מצות, הביא לו יין, הביא לו בשר, הביא לו דגים, הביא לו תפוחי אדמה, אמר לו תעלה על הגל, הלכים לך את זה הביתה. הוא אפילו לא נשאר לשמוע את התשובה, הלך. אמרו לו, כבוד הרב, חילה, מה זה היה? בן אדם שואל שאלות, אתה מביא לו גמח? מה הייתה השאלה? מה הייתה התשובה? אם היו שואלים אותנו, כבוד הרב, היינו אומרים לו, ודאי שחלב, לא יוצאים מן החובה. אמר להם הרב, אתם לא האמנתם. כשהוא אמר לי שהוא רוצה לעשות ארבע כוסות עם חלב, זאת אומרת שאין לו בשר בליל הסדר, כי אם הוא אוכל בשר, אז איך הוא ישתה חלב, את הכוס הרביעית? אלא גם בשר אין לו. אז הוא מסכן, הוא עני. אז הוא שואל אם אפשר לצאת את החובה. אני הבנתי את השאלה, נתתי לו תשובה, אז הוא אפילו לא שאל שאלות, הוא קיבל תשובה. אין לך בשר? קח, הנה בשר, הנה דגים, הנה יין, יש לך, איך לעשות ארבע כוסות שלך, מה לאכול? חיים טובים ושלום. זה נקרא לב שיורד אל העם, שמבין, ונתתה לעבדך לב שומע, לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה, כך לבקש לו מהמלך. וכך כל יהודי צריך לבקש מהבורא יתברך, אפילו שאני לא מלך, אבל לב שומע. רבותיי, לדעת לשמוע מה השני באמת כן מתכוון, מנסה לומר לי. לפעמים אולי האישה אפילו, מדברת בבית. היא מדברת על א', אבל היא צועקת בכלל על ד'. והוא, מה את מדברת על א'? הוא לא מבין שהיא מדברת, הצרכה היא בכלל ממקום אחר מגיעה. לפעמים הילד בוכה על א', והכוונה שלו בכלל על ד', הוא לא יודע איך להביע את עצמו. תקשיב טוב בין האותיות מה הוא מתכוון להגיד הילד הזה. לפעמים אין רגש. מה יש לך אדם כי הקריב מכם? הקטע הפנימי שלך, לא הגופתי, הבשרני בהמה, לא שומע. שהלב שלך ישמע את השני, שהנשמה שלך ששורה לך בתוך הנשמה, תקשיב למנגינה שהשני מדבר. ולפעמים קשה לו להוציא את המילים, אז הוא מביא את זה בדרך אחרת לגמרי, ואתה צריך להיות חכם כזה. הבנתי מה הוא רוצה. אני מבין מה כואב לך. זה נקרא רבותיי, אדם, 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 החופץ חיים כל הזמן היה צועק, מנג', מנג', אתה יודע מה זה מנג' ביידיש? בן אדם! זה היה מעל המילה הכי גדולה בעולם הישיבות, להיות מנג', להיות בן אדם. וואו, אדם שזכה להיות בן אדם, זה בומבה.
אז זה מידות וזה דרך ארץ, וממילא הוא כבר קרוב לשם, כי הקדוש ברוך הוא קרוב לאנשים שהם בני אדם. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים שמתנהגים כמו בעלי חיים. ברור לנו רוצה שתקרים את הבהמה שלך, את זה כן, תקרים את הבהמה שלך. מה הכרס עשה לך? תקרים את הבהמה שבתוכך! זה אני צריך! כל השטריות והשאר הזה, בסדר. לעמוד בתפילה ולהתנדנד ולסגור עיניים ולזרוק את הראש ימינה, שמאלה, לבלה, למטה, זה מאוד יפה. הזכות כל מיני תנועות זה מצוין, בסדר! אבל זה הכל, רק הדהרוין, רק הרוח והצלצולים, לא בזבח השם. רק חיצוניות, מעילים וקובעים, הכובע אינו קובע, המעיל אינו מועיל, אל תסתכל בזקנקן אלא מה שיש בתוכו, ואל תשאל אח שלי. מה כל הדברים באמת, זה המטרה? זה טוב, זה מצוין, זה גודר אותי. זה מתחם אותי, זה נותן לי להגיע לעבירה, זה עושה אותי מישהו אחר. אני עכשיו אעבור בדרך אחרי דיסקוטק, אין מצב שאני נכנס. איזה פדיח, מה? אתה עושה פה, אתה דוס, הם יצחקו עליי. החילונים! אומרת, השתגעת, אתה רב, נו אז מה? אני רב ומקפץ, מה, לא טוב? אני לא אקבל את זה, אני שוגע, מה אתה עושה פה? אני עכשיו חס ושלום לזה להיכנס לחוף מעורב. ישר כולם, בואו נראה את זה פה, זה לא חוף הנפרד, אתה דתי, לא? לא, אני רק סתם הולך פזור. אף אחד לא יקבל את זה. זה גודר אותי. אדם שלא הולך עם זקן, ולא הולך עם בלבושים חרדים, הרבה יותר קל. שנייה אחת הוא מוריד את הכיפה, הוא כבר כמו כולם, בשנייה. כמו אני, כמו חרם, שואל אותי, מה זה? עוד אחד שיש לו מראה, זה כבר לא היה, זה עולם אחר. נכון שזה גודר, אבל לעשות מזה מטרה? בוודאי שלא. אדם שחושב רבותיי שמטרת חייו היא החיצוניות, הוא בצרות. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, אדם כי הקריב מכם זה מהתוכיות. מהתוכיות. לרצונו לפני השם יקריב אותו. להקריב אותו לרצונו לפני השם, להקריב הדבר הכי גדול בעולם זה להקריב את הרצון שלי. יש לי רצון אז עכשיו ללכת לעשות עבירה. ואני מקריב את זה לקדוש ברוך הוא. לא הולך. הולך לבית מדרש במקום ללכת לאיזה שטות שזה כדורגל. כמה פעמים היו בחורים שאמרו, הרב, אתה יודע מה הקרבתי היום בשביל לבוא לשיעור? מה הקרבת? היה משחק שאני כל כך אוהב, ומשחק כל כך קובע. זה נשמע קובע, כאילו זה קובע על יום הדין. משחק קובע, כאילו מי נשמע. היום. יהודי מגיע, בחירות. מי הולך לשיעורים? כולם. מה זה צעות? יש כאלה עכשיו שיהיו פה על קוצים. מה אני לא קורא? מי עלה? מי ירד? הלו, אתה יושב פה? כל שנייה זה נצח. כל שנייה זה נצח. יום העצמאות בדרך כלל גם בזמן האחרון הרבה היה ביום שלישי. היינו באים לפה שומעים, כל אחד, אני איזה זקוקים יש בחוץ. כמו שנה שעברה עכשיו. לא יודע מה, אותו שטויות, אותו צורע, שום, לא התחדש כלום. תאמין לי, אותו קשקוש לא השתנה. אותו בלבול מוח, אותו דבר, אותו כלום. מה יש שמה? אתה רואה כל הזמן מתחדשת, כל שיעור שאתה בא. איזה שיעור היה. אתה היית מחליף את זה בכדורגל, בזיקוק היית מחליף את זה. אתה צריך להיות מטומטם הרי. היית מחליף את זה בזיקוק, בכדורגל, בכדורסל, בכדורעף, לראש חעף. היית מחליף. מה, מה השוואה בכלל? זה בדיחה הרי. אתם יודעים, היום קראתי מכתב של החזון איש. תשמעו מילים, מפחיד. אתם ישר שתשמעו את המילים, אתם ישר תגידו מה, בטח. אחד בא לחזון איש, מה היה? הוא יצא לשידוך, אתם יודעים, אצלנו זה לא עובר ברחוב, פשט. הדלקתי עליי, איך הוא יודע? במבט ראשון, הקסמת אותי וקחת אותי בשבי. אין, אני לא בן אדם, מאז שראיתי אותך, אני לא יושן בלילה. מתחיל לשיר באמבטיה. כל העצובים האלה. עופר לוי, יש לו שירי בכי. מישהו פעם אמר שעופר לוי יושב בחדר ובוכים, יש לו מכסה, אומרת, למה אתה בוכה? אומר לו, לא, לא בוכה, עושה חזרות. בוכים, בכל הרבה בוכים, הגברים בוכים בלילה. כבר כתוב, מפורש, הגברים בוכים בלילה. אז בוכים.
אצלנו רבותיי יוחנן התורה זה לא עובד על הריקנות המטופשת הזאת, הוא נדלק עליה ונדיקה עליה ונהיה שריפה, ואת תשאל אחרי זה השם יעזור צריך להביא מחבש לשחרר אותה אחרי החתונה תחפש את המחבש להתשחרר אותה אחד מהשני, כן צריך מחלצים השם יעזור לנו, הם האהבות האלה, האהבת שתלויה בדבר, אבל בעולם היוחנן התורה רבותיי זה לא מדבר ככה, זה שידוך ומבררים לפני הפגישה, מבררים מי הבחור, מה הבחור, אצל הרבנים בישיבה, מה המידות שלו, מה דרך ארץ, הוא בריא בנפשו, לא בריא בנפשו, בריא בגופו, לא בריא בגופו. מקבלים טלפון של חברים, קשרים לחברים, איך החבר הזה, מה אתם אומרים עליו? בוא נעול, עמדן, הוא פה, הוא שם, מבררים טוב, טוב? אחרי זה מבררים על הבחורה, מי, מה, יש לה ירד שמיים, צנועה, לא צנועה, יש לה אייפון, יש לה פייפון, מה היא עושה, יש לה... מבררים, אחרי שראו הכל בסדר, אז נפגשים. לא קודם נפגשים אחרי זה מבררים. כמו הוא אחרי שגומר לאכול מסעדה, אומר, תגיד איזה השגחה יש לך. אכל את כל המסעדה, איזה השגחה יש לך, זה מזכיר לי טעות. מזכיר לי טעות שבא למסעדה, אכל, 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 תביא שומן כבש, תביא את הדברים הכי משמינים. בסוף אכל סברינה, סברי מרנה, אכל, אכל. בסוף אומר לך, יש לך קונה? אבל רק דיאט. אבו, איזה דיאט, אתה גלגול של קרנף, אתה אכל את זה. אפילו אתה מכה אחת פעמית כמעט. הכל מה שזז לך. מה אתה פלפל את האורה? שטויות. רבותיי, קודם מבררים, אחרי זה, אין, כן? יאללה. טוב, עושים פגישה. רבותיי, זה הולך לפגישה. היא שמעה על הבחור שהוא למדן. תראו מה היא אומרת לו בפגישה. תשמע. אני רוצה להתחתן עם בן תורה שמוכן ללמוד כל ימיו ואני מוכנה להקריב את כל חיי ולסבול כל חיי למען התורה. איזה אישה? מה זה, זה, זה כמו... ישר מישהו אמר לי, תשמע, זה כנראה גלגול של רחל, אשתו של רבי עקיבא. לא, לא, זה גלגול של קל בשבוע. תכף תקשיב, הוא בא לחזוני שאומר לו, הרב, מה אתה אומר? מה, זה מה שהיא אמרה, בסדר? שלא תעיז להתחתן איתה. מה הרב, מה לא טוב? מה שהיא אמרה גרוע מאוד. תקשיבו למילים. תשמעו מה זה גדול עולם. משהו מהבין המילים. אומר לו, תשמע, אם אישה מרגישה שהיא סובלת בשביל תורה, זה לא אישה. אישה צריכה להרגיש שהיא הכי שמחה בשביל תורה. את מקריבה? את מרגישה מקריבה? את מרגישה שאת סובלת? לך הביתה! אישה צריכה להרגיש, בואי לה, בעלי לומד תורה! כל שטויות! אדם שחוזר בשביל אומר, תשמע, אתה יודע מה אני מקריב, אח שלי? עשיתי כדורגל בשביל השיעור, מה אני אעשה? בסדר, אין דבר. חבר'ה, זה רק עניין של זמן שהוא יחזור לכדורגל ביתר שאת וביתר עוז. הקרבת? תארו לעצמכם, רבותיי, אחד בא אליך ואומר לך, אני אגיד לך, נתנו לי תיק. תיק, תיק. ג'יימס בונד לא רגיל, כזה, או במזוודה. כל מלא זהב, כבד. שפסה. ממש כבד, לא יודע מה לעשות. אבל לפני זה היה לי תיק אוכל עם ממחטה, וזה היה קל. לא יודע למה החלפתי איתם בכלל. אתה יודע, זה היה קל, הייתי הולך עם זה בסבבה, עכשיו פס. זה אפילו מטומטם להגיד דבר כזה. אתה יודע מה? לא רק שזה לא כבד, המיליונרים רבותיי קושרים ידית ליד, ידית לתיק, יעני, אם תיקח את התיק, קח גם את היד, אבל אין מצב. אין מצב, תוקח לי את התיק הזה. תעשה את זה, תוקח את התיק, קח גם את היד. אתה לא תיקח לי את התיק, אני לא אתן לך, זה מחיר ידי. אתה מבין מה אני אומר? מי שחושב שהוא מקריב, הוא רחוק מאוד מלהבין מה זה תורה. אתה לא מקריב שום דבר, זה נראה הקרבה, אבל אתה צריך לדעת שאתה המקבל הגדול. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אין בעולם רבותיי כוח כמו כוח של תורה. אין בעולם רבותיי כוח כמו להיות דבק במי שאמר והיה עולם. אין בעולם כוח כמו להרגיש מה זה תפילה מכל העצמות וכל האיברים לעמוד ולהיות דבוק במי שאמר והיה עולם. רבותיי, כל העולם הזה שקר, הכל שטויות. כולם היום רבים על שטויות, אני אקח כיסא ואני אקח זה. חבר'ה, יש מלא כיסאות בבית. יש לי כיסא בבית הכנסת, יש לי כיסא בבית, ויש, סליחה מכבודכם, כיסא אפילו בבית כיסא. גם שם יש כיסא. ובחרי שמתים, רבותיי, אין יותר כיסא. כולם שוכבים על הפנים. לא על הפנים, על הגב. למה כי כל החיים כבר היו על הפנים? אז אני רוצה קצת להיות על הגב. אבל כן, כן. להפסיק לבלבל לעצמנו את המוח עם כל מיני דמיונות ושעה והבל נטעה. להתחיל להבין, רבותיי, ש...
משה רבנו ראיה מהם, נערוה נאמן, רבותיי, זה היה אדם הכי מאושר שהיה עלי אדמות. לא כסף, לא זהב, בשעה שישראל מתעסקים בביזת מצרים, הוא מחפש ארון של יוסף, חכם לב ייקח מצוות. הוא מרגיש את ה... רבותיי, זה לא... זה, זה לא קרב זה לזה. ואני אומר לכם עם יד על הלב, עם יד על ארון קודש, שאני יודע ואני מרגיש את זה ואני רואה את זה, וזה פשוט. שכשיש אנשים, אפילו לא עשירים הגדולים ביותר בעולם, כשהם עומדים ליד בן תורה, שנכנסים לבית של תלמיד חכם, שמשבים ליד תלמיד חכם בשיעור, הוא מרגיש כזה גמד, הוא מסתכל עליו בקינה ובהרצה גלויה. מה יש לי ומה יש לו? ואם תסתכלו עליי באמת מה יש לי ומה יש לו. מה יש לי? ומה יש לו פה? יש לו מלא כסף. זה, מה יש לי כל הכסף? תגיד לי, אח, שאם יכול לקנות בכסף אוכל, כן. תיאבון לאוכל, הוא יכול לקנות בכסף? לא. מיטה הוא יכול לקנות בכסף, הוא יכול לקנות בכסף שינה? לא. אתם יודעים כמה אנשים יש להם מיטה טובה, הוא לא נרדם כל הלילה? בוא נה, לא בא לי שינה. לא בא שינה. הולך שותה חלב? לא בא שינה. הולך בקבוק יין, מתעורר יותר, ממריץ לו את הדם. קם בבוקר, הוא לא קם, הוא בכלל לא ישן. הולך כמו נרקומן. תגיד לי, אתה יכול לקנות שינה? אתה יכול לקנות בריאות? אתה יכול לקנות אקמול, כן, בריאות אתה לא יכול לקנות. חבר שלי, יש בעל הבית למעלה. יש כאן אדון, פטרון של העולם, ואתה ג'וק. ואתה חתיכת ברגר חול אולי גדול מאיתנו. רבותיי, להתחיל להבין כמה אנחנו קטנים, רק אז באמת נהיה גדולים. ממן דיו זה ער, יהיו רב, אומר הזוהר הקדוש. מי שמרגיש קטן זה האדם הגדול. אבל מן דיו רב, יהיו זה ער, מי שחוזר ואני גדול, הוא הכי קטן. רבותיי, צריכים להתחזק באמונה, צריכים להתחזק בעבודת השם, צריכים לעלות ולהתעלות במדרגות התורה והיראה ולקנות עוד תורה ועוד דירת שמיים ועוד עבודת השם, עוד צדקה, עוד חסד, עוד מאור פנים לשני. היי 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 רבותיי, בזה ודאי אנחנו נתרצה לפני השם יתברך ונרצה לא לכפר עליו. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ואמיתית. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.